ברוכים הבאים לפודקאסט מדברים פיננסית, המקום שבו הופכים כסף, השקעות ופנסיה לנושאים שכיף לדבר עליהם. אני מתן רבי, סוכן פנסיוני ומתכנן פרישה, ויחד נלמד איך לגרום לכסף לעבוד בשבילנו. מדברים פיננסית, פרק מספר 7. היום נדבר על החיסכון אולי הכי משמעותי בחיים שלנו, של חיי החוסכים, של השכירים, של העצמאים, וזה בעצם קרן הפנסיה. נמצא איתי כאן עומר בן יאיר. אהלן עומר, תודה שבאת. בשמחה. עומר הוא סמנכ"ל מקצועי באלטשולר שחם, כבר 7 שנים, גם לפני זה היית בפסגות. נכון. תן לנו טיפה רקע על עצמך ושיכירו אותך. אז כמו שאמרת, קרוב ל7 שנים באלטשולר שחם, סמנכ"ל מקצועי, לפני זה עבדתי בפסגות קרוב ל10 שנים, גם מנהל מקצועי של תחום חיסכון ארוך טווח. לפני זה קצת בפריזמה, מי שזוכר, מכיר. בן 48, נשוי, אבל 2 ילדים קטנים, וזהו. אז קרן הפנסיה, אני רוצה שנייעד את השיחה עכשיו בעיקר לחוסכים, מגיל 21 אחרי צבא, שבן אדם מתחיל לעבוד, המעסיק חייב להפקיד לו, אחרי כמה זמן, מה האחוזים והכל, נתחיל משם ונבנה את זה לאט לאט. אוקיי, אז היום יש בעצם צו הרחבה לפנסיה חובה, זה נקרא, אנחנו קוראים לזה בקיצור חוק פנסיה חובה, שבעצם קובע, שיצא ב-2008, בעצם קובע שכל שכיר במשק, המעסיק מחויב להפקיד לו לחיסכון פנסיוני. זאת אומרת, כל אחד שנכנס למעגל העבודה, כמו שאמרת, אני גם מסיים את הצבא, לגברים זה מגיל 21, אנשים מגיל 20, המעסיק מחויב להפקיד לו לפנסיה. אחת השאלות הראשונות, בעצם ששואלים זה החל ממתי. הגעתי למקום עבודה, החל ממתי, אז אם אני מגיע עם, כשאין לי חיסכון, אני לא מבוטח בביטוח פנסיוני קודם, זאת אומרת פעם ראשונה, אין לי כיסויים ביטוחיים בחיסכון קודם, אז המעסיק מחויב להפקיד לי רק אחרי חצי שנה. אם אני מגיע ויש לי כבר חיסכון פנסיוני קודם, נניח עזבתי מקום עבודה א', התחלתי מקום עבודה ב', יש לי כבר פנסיה ואני מבוטח, אז המעסיק החדש מחויב להפקיד לי אחרי 3 חודשים, או תום שנת המס לפי המוקדם, רטרו לתחילת העסקה. זאת אומרת, אבל פה סופר חשוב לעדכן את המעסיק, שאתה מבוטח ויש לך ביטוח קודם בפנסיה, כדי שהוא ידע להפקיד לך אחרי 3 חודשים רטרו. זה פשוט, אני יכול להראות לו דוח שנתי כזה, הוא רואה את ההפקדות, נכון, קרן פעילה. גם אגב, אם אני בריסק זמני, שזה חשוב, זה עדיין הקרן נחשבת נכון, זאת אומרת, גם אם אני עזבתי במקום עבודה ומפסיקות להיכנס הפקדות ואני עדיין מבוטח, אז אני צריך לעדכן את המעסיק, והוא מחויב להפקיד לי אחרי 3 חודשים רטרו. אוקיי, אז בעצם מה אחוזי ההפקדה המינימליים, ואיך זה מחולק? אז זה מחולק קודם כל לתגמולים ופיצויים. תגמולים זה העובד והמעביד חוסכים ביחד, כל חודש המעסיק לוקח את חלק העובד, לוקח את חלק המעסיק, ומפקיד, ששיעורי ההפקדה זה העובד נותן 6%, והמעסיק נותן 6.5%. כשרכיב הפיצויים, החובת הפקדה היא 6%. אם אתה מחבר את זה, זה יוצא 18.5% מהשכר, שזה המינימום. מבחינת פיצויים, המעסיק יכול להגדיל ל8.3%, מאיפה בא 8.3 הזה? 8.3 בכל חודש, זה בעצם יוצא 100% משכורת שנתית. והעובד יכול להגדיל את חלקו אם הוא רוצה ל7%, שזה בחירה שלו, זה לא מכריח את המעסיק גם לשנות את ההפקדה, אבל העובד יכול להגדיל ל7%, והמעסיק יכול להגדיל עד 7.5%. זה בחירה של המעסיק, זה בחירה של המעסיק, ונכון. ואז יוצא סך הכל 22.83%. זה המקסימום. נכון. אוקיי. עכשיו, יש לנו קרן פנסיה מקיפה, נכון. ויש קרן פנסיה משלימה. מה ההבדל ביניהם? אוקיי, אז קרן פנסיה, קודם כל, אחד היתרונות שלה זה שזה מוצר חיסכון שכולל בתוכו כיסויים ביטוחיים. כן. חשוב לומר את זה. תכף ניגע בזה. וקרן הפנסיה המקיפה, היא נותנת עוד יתרון נוסף שהיא מבטיחת תשואה, יש לה 30% הבטחת תשואה. זאת אומרת, כשאתה חוסך את הכספים בקרן הפנסיה, הכסף שלך מוגן, 30% מהכסף המדינה נותנת לנו כרגע ביטחון, של סדר גודל של 5% צמוד מדד. לא ניכנס יותר מדי למספרים, אבל פעם זה היה באגרות חוב מיועדות, זה נתן 4.86 צמוד, אחר כך שינו את המנגנון טיפה, אבל אם אני ככה משקלל את זה בשביל להגל, שיהיה לנו קל, בערך 5% צמוד מדד, הבטחת תשואה. זאת אומרת, לא משנה באיזה מסלול אני S&P, מניות, אגרות חוב, תמיד יהיה לי אזור ה-30%. נכון, אזור ה-30%. עכשיו הייתה רפורמה שבעצם באה ואמרה שבני 50 ומעלה זכאים ל-30%, ומי שמתחת לגיל 50
אז קצת יקבל קצת פחות, מתוך הרציונל שככל שאנחנו צעירים יותר, אז אנחנו אולי רוצים טיפה רוצים יותר יותר סיכון, מניות. יותר כן. מניות, אבל בגדול, כ-30% מהחיסכון שלנו מובטח תשואה, ולכן, כמו שאמרת, אם אני נמצא עכשיו במסלול מניות, בקרן המקיפה, לא יהיה לי 100% מניות, יהיה לי 70% מניות ו-30% הבטחת תשואה. עכשיו, כיוון שהמדינה נותנת לנו הטבה, את ההבטחת תשואה הזאת, אז היא מגבילה אותנו בסכום. זאת אומרת, הסכום החודשי שאנחנו יכולים להפקיד, גם פה נעגל את המספרים כדי לא לבלבל, בערך 5,460 שקל בחודש, שזה מגלם שכר של בערך 27,000 שקל שכר פנסיוני, ברוטו. זאת אומרת, עובד שמגיע והשכר שלו 15, 20, 25, הוא יכול להפקיד בעצם על כל השכר בקרן המקיפה וליהנות מהבטחת תשואה. אבל אם השכר גבוה יותר, אז הקרן המקיפה כבר לא יכולה לקבל את כל ההפקדה, ואז ההפקדה העודפת עוברת לקרן המשלימה. ולכן היא נקראת משלימה. קרן המשלימה בעצם 100% מהכספים מושקעים בשוק ההון, אין לה את ההבטחת תשואה, זה מה שמאפשר לה גם לקבל הפקדות חד פעמיות, גם לקבל הפקדות בסכומים גבוהים, וגם היא מהווה כמו מחסנית כזאת, שכל הכספים שמופקדים מעבר לתקרה בקרן המקיפה, גולשים. זאת אומרת, אם הפקדתי בחודש במקום 5,460, 6,460, אז ה-1,000 שקלים האלה יגלשו לקרן המשלימה. עם אותם דמי ניהול, ואותם כיסויים ביטוחיים, ואותם... זה נעשה בצורה אוטומטית זה אוטומטית, נכון. אוקיי, אגב, אני נתקל במגמה שצעירים דווקא רוצים את המשלימה, כי אין להם תשואה מובטחת שהיא יחסית נמוכה למה שהם יכולים להשיג. זאת אומרת שעובד או עובדת צעירים, שאומרים לעצמם, אני רוצה 100% מניות, או מסלול, נגיד, עם רמת סיכון כמה שיותר גבוהה, כי יש לי עוד שנים רבות לפנסיה, אז יכול להיות שהם יבחרו לחסוך בקרן המשלימה, ולוותר בעצם על ההבטחת תשואה הזאת, כדי לקבל בעצם פוטנציאל לתשואה גבוה יותר לאורך הזמן. כן, מן הסתם הסיכון הוא יותר גבוה גם. אוקיי. אז זה יתרון של המקיפה מול המשלימה, הנושא של אגרות חוב, של תשואה מובטחת. נכון. אוקיי. עוד איזה שהן יתרונות? זה גם אגב היתרונות מול ביטוח מנהלים וקופת גמל, לא רק מול משלימה. נכון, אז זה היתרון. קודם כל, חשוב רק לומר שבקרן המקיפה, הכיסויים הביטוחיים מובנים בתוך המוצר, זה חלק מהקרן. זאת אומרת, אדם כזה שנכנס לקרן המקיפה, הוא לא יכול לוותר לגמרי על הכיסויים הביטוחיים שלו. הוא לא יכול להגיד, אני רוצה רק חיסכון. הרי הכיסוי הביטוחי, יש לו עלות, אנחנו משלמים על זה פרמיה. ומי שלא צריך כיסויים ביטוחיים, מכל מיני סיבות, יכול להגיד, אני מעדיף לוותר על הכיסויים הביטוחיים, ושכל הכסף ייכנס לי למרכיב החיסכון. לעומת זאת, בקרן המשלימה, יש אפשרות בעצם להגיד, אני רוצה רק חיסכון, לא רוצה יותר כיסויים ביטוחיים, ולעבור למסלול שנקרא מסלול יסוד, ושם כל הכספים הם בעצם עוברים נטו לחיסכון, וזה יכול להתאים לחלק מהאנשים. רוב האנשים בסופו של דבר, בטח כאלה שהם בני משפחה, יש להם נישואים ילדים, צריכים כיסויים ביטוחיים, או כיסוי לאובדן כושר וכו'. אז בן אדם צעיר שהתחיל לחסוך, נגיד בין 25, 6, הפקיד פעם ראשונה לקרן פנסיה, מן הסתם ככל שהוא יחסוך יותר, אז הפנסיה שלו תהיה יותר גבוהה. מה קורה מבחינת הכיסוי לנכות ולשאירים? איך זה עובד? הכיסוי לנכות בשאירים בעצם מושפע מן הסתם מגיל העמית, מהמשכורת שלו, מהשכר שהוא מבטח, ומהסכום שהוא צבר בקרן, אבל בסופו של דבר הקרן מבטחת את השכר, זאת אומרת את השכר הפנסיוני. זאת אומרת, יכול להיות אדם שיצטרף לקרן פנסיה, יפקיד פעם ראשונה, אין לו כמעט חיסכון, אבל הוא מבוטח על השכר הפנסיוני שלו, זאת אומרת, חלילה במקרה פטירה או במקרה נכות, הקרן משלמת ביחס לשכר. זה בעצם הרעיון. עכשיו, ככל שאני חוסך יותר בקרן, והצבירה שלי גדלה יותר, ויש לי יותר יתרה, אז העלות של השאירים, העלות לפרמיית שאירים, תהיה קטנה יותר, כי יש לקרן בעצם איזשהו סכום כבר, מאיפה לשלם, ולכן הסיכון של הקרן קטן יותר. אז זה חשוב להדגיש, וזה מפתיע הרבה אנשים. אני לא חסכתי כלום בקרן הפנסיה, ומספיק שהפקדתי פעם אחת משכר של 20,000. נכון. ונגיד שאני נשוי, אז האישה תקבל 60% מה-20,000 לכל החיים. נכון, היא תקבל לכל ימי חייה 60% מהשכר הפנסיוני, מהשכר הקובע בקרן. היתומים יקבלו 40%, סך הכל זה 100% מהשכר, עד גיל 21, ויש גם כיסוי לאובדן כושר עבודה. זאת אומרת, אדם שהפך להיות נכה, תאונה, מחלה, אז נכה מלא יקבל 75% מהשכר. הוא מקבל את זה מיידי, צריך לחכות, איך זה עובד בדיוק?
אז כיסוי אובדן כושר עבודה, בעצם קודם כל קרן הפנסיה אומרת, כדי שאדם יהיה נכה, קודם כל צריך לעמוד בהגדרה של נכה לפי תקנון קרן הפנסיה. הרבה פעמים מהמם. אנשים מתבלבלים, אומרים לי, אני נכה, ביטוח לאומי מכיר בי כנכה, אז האם קרן הפנסיה בהכרח תכיר בי כנכה? והתשובה היא לא בהכרח. כי קרן הפנסיה מגדירה נכות כאדם שלא יכול לעבוד בשום עבודה אחרת שמתאימה לו לפי פרמטרים של השכלה, ניסיון והכשרה. מהמם. ולכן יכול להיות שאדם הוא באמת נכה, והוא לצורך העניין יושב בכיסא גלגלים, והוא מוגבל, וביטוח לאומי משלם לו קצבת נכות כנכה, אבל קרן הפנסיה אומרת לו, תשמע, אתה בתפקיד שלך, לצורך העניין, נגיד מתכנת, אז אתה יכול לשבת על כיסא גלגלים ולהמשיך לתכנת. ולתכנת, זאת כן. אומרת, אתה לא בהכרח זכאי לנכות. אז קודם כל צריך לעמוד בהגדרה הראשונה הזאת. הדבר השני זה שקרן הפנסיה אומרת, כדי שאדם יהיה נכה, הוא צריך להיות נכה לפחות 90 יום. זאת אומרת, ב-90 יומים הראשונים בעצם זה איזושהי תקופה כזאת הקרן בעצם מסננת את כל מי שיש לו מוגבלות זמנית. סתם לצורך הדוגמה, אדם ששבר את הרגל והוא נמצא חודשיים בגבס. מהמם. אז יכול להיות שהוא באמת נכה ולא יכול לעבוד, אבל זה פרק זמן מאוד קצר. זאת אומרת, מהמם. אתה צריך להיות נכה לפחות 90 יום, וקרן הפנסיה גם לא משלמת קצבה על ה-60 יום הראשונים. זאת אומרת, 60 יום הראשונים מבחינתה זה תקופה שהיא לא משלמת עליה קצבת נכות. אפשר להתגבר על זה. יש כיסוי ביטוחי בקרן הפנסיה, שתמיד מצחיק אותי שמשתמשים במונח הזה, אבל זה נקרא פרנצ'יזה, נכון? זה נשמע כזה כמו גבינה צרפתית כזאת. זה כיסוי שאגב הוא ברירת מחדל. זאת אומרת, שאתה מצטרף לקרן הפנסיה, באופן אוטומטי יש את הכיסוי הזה. ואותה פרנצ'יזה בעצם מפצה על ה-60 יום הראשונים. זאת אומרת, אם אדם באמת נכה, אז כשהוא יקבל את הקצבה הראשונה, הוא יקבל בעצם קצבה כפולה, וגם הקצבה השנייה תהיה כפולה, כי זה מפצה אותו מהמם. על ה-60 יום הראשונים, כי... אוקיי. וזה הרעיון. מה קורה במקרה פטירה כשבן אדם לא נשוי ואין לו ילדים? אוקיי, אז בוא נתחיל רגע, קודם כל כשנבין, שאם ברגע שאדם הולך לעולמו, אז בודקים לראות דבר ראשון אם יש לו שאירים. כי קרן הפנסיה בהגדרה משלמת קצבה לשאירים. אמרנו, בן בת זוג, אלמן אלמנה, ילדים וכדומה. ואם אדם נפטר ואין לו שאירים, אוקיי? אז הקרן בעצם עכשיו משלמת בסכום חד פעמי את מה שנצבר, את הצבירה, את ה-100, 200, 300, 400, חצי מיליון, כמה שנצבר בקרן, משלמים בסכום חד פעמי למוטבים או ליורשים שלו. גם את התגמולים, גם את הפיצויים? יפה, אז הפיצויים, יש פה מה שנקרא את הטוויסט, כי כאשר אדם נפטר, אנחנו בודקים לראות האם הוא נפטר במהלך יחסי עובד מעביד, זאת אומרת, במהלך תקופת העסקה. אם הוא נפטר במהלך יחסי עובד מעביד, הפיצויים, ואין לו שאירים, הפיצויים באמת ישולמו בסכום חד פעמי, אבל השאירים שלו לפי חוק פיצויי פיטורין, שזה בן בת זוג, ילדים, יש שם הגדרה ממש בחוק. לעומת זאת, אם הוא נפטר אחרי סיום יחסי עובד מעביד, אוקיי? או שיש לנו את כספי התגמולים, שאז הם משולמים למוטבים שלו, למי שהוא קבע, למי שהוא החליט. ואם הוא לא קבע ולא החליט, אז זה הולך ליורשים החוקיים. אני יודע, זה קצת מבלבל, אז רגע נעשה סדר שנייה רגע. אני יכול לקבוע מוטבים, להגיד למי אני רוצה שהכסף ילך, בסדר? לצורך העניין, אחים, הורים, דודים, שכנים, בסדר? כאילו כזה. קבעתי מוטבים. עכשיו כשהאדם הולך לעולמו, אומרים, כספי התגמולים שלך, אין לך שאירים, אז כספי התגמולים משולמים למוטבים שלך, למי שקבעת. ואם לא קבעת, כי לא כל אחד קובע מוטבים, אז כספי התגמולים ישולמו ליורשים החוקיים שלך, לפי צו ירושה, צו ירושה, צבא וכדומה. פיצויים זה המקום היחיד שאנחנו עושים את המבחן הזה. בתקופת העסקה, אחרי תקופת העסקה. אבל יש לי פיצויים שצברתי ממעסיקים קודמים, ויש את מעסיקים קודמים, מה שאדם צבר ממעסיקים קודמים, הוא כבר סיים העסקה תחת המעסיקים האלה, וזה אמור להיות משולם ליורשים החוקיים. אוקיי. מי שצבר פיצויים אצל המעסיק הנוכחי, זה אמור להיות משולם לפי חוק פיצויי פיטורין לשאירים. בדרך כלל, כאשר אדם עושה, אם הוא עושה, לצורך העניין, רציפות זכויות בין עבודות, בין מקומות עבודה וכאלה, אז משלמים בסוף את כל הסכום לפי המעסיק האחרון. זאת אומרת, עושים את המבחן אם הוא נפטר או לא, המעסיק האחרון. אז זאת אומרת, יש אנשים שדואגים מה יקרה לכסף אם במקרה פטירה, הכסף לא הולך לאיבוד. נכון, הכסף לא הולך לאיבוד, רק אנחנו תמיד אומרים מאוד חשוב, קבעת המוטבים, מעולה. אחת לתקופה, לעדכן את המוטבים. כי נתקלנו בסיפורים של למשל אדם שהתקן מוטבים בקופה, והוא רשם את אשתו, ואז הוא התגרש, וכשהוא הלך לעולמו, אשתו, גרושתו, היא המוטבת.
היא רשומה בקופה. ולכן אנחנו תמיד אומרים, כשמשתנה משהו בחיים שלך, סטטוס, את או אתה מתגרשים, נולד ילד, פרק ב', צריך בין היתר לראות שהמוטבים, או שנגיד את זה אחרת, לשאול את עצמך למי הכספים האלה הולכים במקרה של פטירה, מי מקבל אותם, ולראות כן. שבאמת הם מגיעים לאן שאתה זה רוצה. מתחבר לפרק הקודם שעשיתי עם יובל פינקס על גרושים גרושות. כן. אוקיי. אז יש לנו, דיברנו על מגוון מסלולי השקעה, שהכסף מושקע בהם, הוא גדל עם הזמן, ואז אני יכול לקבל מזה קצבה. קצבה. איך קובעים לי את הקצבה הזאת? אז כאשר אדם פורש, רוצה להתחיל לקבל קצבה מקרן הפנסיה, בעצם הוא פונה לקרן, והקרן קובעת בעצם מה שנקרא מקדם המרה. זאת אומרת, היא אומרת לו, לצורך הדוגמה, צברת 1,000,000 שקלים, אז בהתאם לכל מיני פרמטרים שאני תכף אסביר, אנחנו קובעים לך מקדם, לצורך הדוגמה 200, ואז 1,000,000 לחלק ל-200, זה הפנסיה שלך. אתה מתחיל לקבל 5,000 שקל. עכשיו, איפה מגיע המספר המקדם הזה? אז הקרן בעצם מסתכלת על כמה פרמטרים. אחד, היא רוצה לראות מה גיל הפורש, מה גיל העמית או העמיתה, ומה שנת הלידה שלהם, כדי בעצם לראות מה תוחלת החיים הצפויה. כמה שנים הקרן אמורה לשלם את הקצבה. הדבר השני, היא בודקת באיזה גיל הוא פורש, באיזה גיל אתה רוצה להתחיל לקבל קצבה. כי אדם שרוצה להתחיל לקבל קצבה בגיל 60, הקרן צריכה לשלם לו יותר שנים, מאשר אדם שרוצה להתחיל לקבל קצבה בגיל 70. אז באיזה גיל אתה מתחיל לקבל קצבה, ומה פער הגילאים, אם אדם נשוי או לא נשוי, ומה פער הגילאים בין בני זוג. כי בגלל הנושא של פנסיית שאירים, אז נגיד אם אדם יש לו אישה צעירה, אז הקרן אומרת, אם אתה הולך לעולמך, צריך לשלם לו עוד הרבה שנים קצבה לכל ימי חייה. ואם אדם יש לו אישה מבוגרת ממנו, אז הקרן אומרת, אם אתה הולך לעולמך, אז לא נשאר עוד הרבה שנים לשלם. אותו דבר זה הפוך. אגב, כשאני אומר גבר, אישה, אותו דבר, פורשת, מה פער הגילאים בינך לבין בעלך. אחרי שאנחנו מסתכלים על הפרמטרים האלה, יש מה שנקרא מסלולי פרישה, ואז צריך לבחור האם רוצים הבטחת תשלומים, כמה בן בת זוג רוצים לקבל וכדומה. אבל מעבר להנחות האקטואריות האלה, יש גם מה שנקרא הנחת תשואה, או הנחת ריבית. זאת אומרת, ההנחה היא שכאשר אדם פורש, והוא צבר את 1,000,000 שקלים האלה, והוא מתחיל לקבל קצבה, הוא בעצם ממיר את 1,000,000 שקלים האלה לפנסיה, אבל 1,000,000 שקלים האלה בעצם עוברים למסלול השקעה, שהוא מסלול ייעודי למקבלי קצבאות, שם בקרן המקיפה כבר יש 60% הבטחת תשואה, לא 30 שדיברנו קודם לעמיתים, והקרן מניחה שהכסף הזה ימשיך לעבוד וימשיך להניב תשואה לאורך השנים. הנחת התשואה היום, למי שפורש היום, רק בשביל להבין, זה 4.38% בשנה, צמוד מדד. זאת אומרת, אם המדד היה 3%, אז אנחנו מדברים על מעל 7% תשואה, כדי שאפשר יהיה לעמוד באותו סכום, בתשלומים. אז יש משמעות בעצם לתשואה שהקרן מניבה במסלול למקבלי קצבאות, גם בשנות הפרישה, ואנחנו יכולים לדבר על 20 שנה קדימה, מגיל 67, זה אדם שפורש, זה יכול להיות עוד 20 ומשהו שנים, לפחות, נאחל לכולם יותר, ולכן יש חשיבות מאוד רבה לניהול ההשקעות ולתשואה שהקרן מצליחה להניב. עכשיו, זה נשמע לנו הרבה להגיע ל7% בדוגמה שנתנו, אבל צריך לזכור שיש כבר מראש 60% עם הבטחת תשואה של כ5% צמוד. זאת אומרת, מנהל השקעות יש לו עבודה קצת יותר קלה, כי יש לו רק כ40% לנהל את ההשקעות. אוקיי. כשגם פה, אגב, באלטשולר נגיד, יש אפשרות לבחור שה40% האלה יהיו מנייתיים? אז היום, אצלנו לפחות באלטשולר שחם, יש מסלול אחד למקבלי קצבאות, או אני אתקן, יש מסלול אחד שהוא מסלול כללי, ויש מסלול שנקרא מסלול הלכתי. זאת אומרת, למי שרוצה שאותם 40% באמת ינוהלו לפי כללים של מסלול הלכתי. אבל יש גופים שמציעים גם מסלולים שהם אולי טיפה יותר מנייתיים, אוקיי, ושוב פעם אנחנו מתייחסים לאותם 40%. כן. שהם יותר מנייתיים או פחות מנייתיים וכדומה. וצריך לזכור, אני תמיד אומר שפנסיה זה בעצם משכורת, תלוש משכורת שאתה מקבל, אתה מקבל קצבה כל חודש. ולא מעט אנשים שאני מדבר איתם, דווקא פה רוצים איזשהו ביטחון, איזשהו שקט כזה, שהם יודעים שיש להם איזושהי משכורת, שלא תשחק להם לאורך השנים בגלל האינפלציה, וזה נייס אם היא גם תעלה קצת, זאת אומרת שהקרן תצליח לעמוד ביעדים, אבל הם לא רוצים את
הרכבת הזאת. עכשיו, צריך לזכור שבפנסיה עושים את הבדיקה הזאת של האם עמדנו ביעד של התשואה אחת לשנה. זאת אומרת, נגיד, בסוף השנה רואים מה הייתה התשואה של הקרן, ואם הקרן לא עמדה ביעד, אז אנחנו מפחיתים את הקצבה, ואם הקרן כן עמדה ביעד, או אפילו השיגה יותר, אנחנו יכולים להגדיל את הקצבה. ואז זה שנה שלמה נשאר ככה. זאת אומרת, אם הקרן לא עמדה ביעד ויש הפחתה, שנה שלמה של הפחתות. ואז תחשוב שאדם פורש ופתאום מגיעה שנה של ירידות. כמו 22. כמו 22, ואז מסיימים את 22, ורואים שהקרן לא עמדה ביעד לצורך העניין, ואז עושים הפחתה. ההפחתה הזאת אחר כך מלווה אותו בהמשך, ואנשים לא אוהבים את הרכבת הרים. אז יש לא מעט אנשים שאומרים לי, תשמע, את הסיכונים, את הניהול סיכונים הפיננסיים שלי, את המנייתי ואת האגרסיבי, אני אשים במקומות אחרים. בתיקי השקעות, בפוליסות, בגמל ההשקעה, במקומות אחרים. ודווקא בפנסיה אני רוצה, מה שנקרא, להיות במקום שיהיה להיות רגוע יותר. אוקיי. אז כל אחד עם השיקולים שלו. אז אחד הפרמטרים אמרנו זה המסלול ההשקעה, לבחור קרן פנסיה, מסלולים לצעירים שעושים תשואה יותר גבוהה והכל. ופרמטר נוסף זה נושא של דמי ניהול. אוקיי, נכון. איך זה מתחלק? אז קודם כל בקרן הפנסיה יש שני סוגים של דמי ניהול. יש דמי ניהול מהפקדה ודמי ניהול מצבירה. זאת אומרת, מההפקדה החודשית. וכל חודש לוקחים איזשהו אחוז מהצבירה. עכשיו, לדמי הניהול, אי אפשר להתחמק מזה, יש לזה השפעה על החיסכון. אוקיי? זאת אומרת, ככל שאנחנו נשלם דמי ניהול נמוכים יותר, אנחנו נגיע לחיסכון גבוה יותר, וזה יכול להיות פערים של בין עשרות למאות אלפי שקלים. פער על פני 30-40 שנה, זה מגיע לסכומים מאוד גבוהים. ולכן, לפני שהייתה הרפורמה של קרנות הפנסיה הנבחרות, אומרים טרום 2016, אז אם המקסימום היה 6% מההפקדה ו0.5% מצבירה, אז הממוצע בשוק עמד על סדר גודל של 4% מההפקדה ו0.25, שזה היום נשמע לנו דמי ניהול ממש גבוהים, אבל אז זה היה הממוצע. ואז ב-2016, אחר כך זה בא יותר ביטוי ב-2018, נכנסה הרפורמה של הקרנות הנבחרות, קרנות פנסיה שבעצם השתתפו בהליך תחרותי, שעשתה רשות שוק ההון, ובעצם זה גרם לזה שבקרנות הנבחרות כל מי שמצטרף בעצם מקבל דמי ניהול מופחתים משמעותית, וזה גרם לירידה דרמטית. לא משנה, הסכום שלו, גובה ההפקדה, המעסיק, זה הדמי ניהול. היו דמי ניהול מאוד מאוד נמוכים, היום הדמי ניהול ברירת המחדל עומדים על 1% מההפקדה ו0.22 מצבירה. אתה להסתכל על הפער בין 1% לבין 6% בהפקדה, או בין 0.22 ל0.5%, זה פער משמעותי, אבל בסופו של דבר זה גרם לירידה בדמי הניהול בכל השוק. כל השוק התיישר בסופו של דבר, ואנחנו רואים היום הממוצעים הם מאוד נמוכים, אוקיי? ממוצעים לדעתי עומדים על סדר גודל של 0.15 מצבירה, ו1% מההפקדה, 1.5% מההפקדה. ולכן היום השיח בכלל השתנה בעולם של הפנסיה. זאת אומרת, כאשר היום חוסך רוצה בכלל לשקול באיזה קרן פנסיה הוא רוצה להיות, אז השיח שלו כבר לא מתחיל מ-6.5 ולא מ-4 ו-0.25, השיח שלו מתחיל מ-1 ו-0.22, שזה הוא מקבל בקרנות הנבחרות, מה שנקרא מבלי להתאמץ. אז ככה בעצם מתחיל בכלל השיח הזה. אז אני חושב שהנושא של, סליחה רגע, אני חושב שהנושא של הדמי ניהול הוא חשוב, הוא מאוד חשוב, אבל בעולם של קרנות הפנסיה, בוא נגיד, די טיפלו בזה. זאת אומרת, כן, הפערים הפכו להיות מאוד מאוד מינוריים. נכון, רק עוד משפט אחרון, אנחנו כל הזמן מדברים על מצטרפים חדשים, שבהם תזכרו שבקרנות הפנסיה, שמנהלות היום, קרנות הפנסיה החדשות, מנהלות מעל 900 מיליארד שקל, יש אלפי ועשרות אלפי עמיתים שהם עדיין בדמי הניהול הישנים. זאת אומרת, כשאתה תלך היום ותפגוש לקוח, חוסך, שהצטרף לפני שנים לקרנות בחברות הביטוח, או גם בבתי ההשקעות, אתה יכול למצוא אותו משלם עדיין דמי ניהול של פעם, מה שנקרא, גבוהים, כי הוא לא השתתף ברפורמה הזאת, והוא לא דאג לעצמו, ולכן יש לא מעט לקוחות שאנחנו פוגשים אותם, ואצלהם זה סופר קריטי לטפל בדמי ניהול. תמיד אני גם רואה שיש חלופות, דמי ניהול מצבירה גבוהים יותר, וההפקדה נמוכים, או הצבירה נמוכים ומההפקדה גבוהים, צריך לעשות את החישוב, זה תלוי בצבירה שיש לאותו לקוח, ובסכום ההפקדה. נכון. בדרך כלל בשנים הראשונות, כשהצבירה היא נמוכה מאוד, כי אתה רק מתחיל את הדרך,
אז זה לא רלוונטי אם דמי הניהול מהצבירה יהיו נמוכים, כי אתה רוצה להוזיל את הדמי ניהול מההפקדה, ההפקדה. כי בסוף רוב הכסף נכנס בהפקדות. אחרי כמה שנים זה כבר מתהפך. בסדר? נניח אחרי 5-6 שנים זה כבר מתהפך, הצבירה כבר הופכת להיות יותר משמעותית, ואז אני דווקא כן רוצה להוריד את הדמי ניהול של הצבירה. מהמם. אגב, יש כאלה שכבר לא מפקידים לקרן הפנסיה, אוקיי? קרן הפנסיה שלהם לא פעילה, ואז זה לא רלוונטי הדמי ניהול מההפקדה, זה רלוונטי הדמי ניהול מצבירה. אז אנחנו צריכים לראות בעצם איפה נכון לנו להיות, ואיפה מהמם. נכון לקבל את ההנחה או את ההטבה בדמי ניהול. נושא נוסף שעולה לא פעם ויש חשש בקרב הציבור זה מה קורה אם קרן פנסיה פושטת רגל, לא יכולה לשלם, הרי פעם היו קרנות פנסיה שהיו גירעוניות, איחדו אותם לעמיתים והכל, זה יכול לקרות לנו היום? תראה, היום קרנות הפנסיה החדשות, אנחנו קוראים להן, זה קרנות פנסיה שנפתחו אחרי 95, הן מתנהגות בצורה שונה לגמרי מהקרנות הוותיקות. מהמם. אנחנו לא משווים פה תפוחים לתפוחים, אוקיי? הקרנות הוותיקות, הישנות, הן היו קרנות שהתבססו על צבירת זכויות. והפנסיה הייתה משולמת לפי זכויות שהאדם צבר לאורך השנים, ולא לפי באמת הסכומים שהיו לו, והן לא היו מאוזנות, זאת אומרת, הן לא עבדו על עיקרון של איזון אקטוארי. אוקיי. ולכן נוצרו שם גירעונות, כי כשבן אדם פורש, פתאום מעלים לו את המשכורת, ופתאום הוא מקבל דרגה, ופתאום האחוזי פנסיה שלו גדלים, והשכר שלו עלה, נוצרו הרבה מאוד עיוותים. בקרנות פנסיה החדשות, הקרן היא קרן מאוזנת, היא עובדת על איזון, נכסים התחייבויות. זאת אומרת, הקרן כל הזמן מסתכלת ובוחנת לראות שהנכסים שהיא מנהלת יספיקו לשלם לכל ההתחייבויות. ואם לא, אנחנו עושים בעצם כל הזמן את הבלנס הזה. זה תמיד מזכיר לי מישהו אדם שמנהל חשבון עו"ש. בסדר? אתה תחשוב שאתה כל הזמן צריך לראות שהחשבון עו"ש שלך מאוזן. מהמם. אז יש לך מצד אחד את ההכנסות, ואת הכסף שאתה מנהל, ומצד שני יש לך את ההוצאות. זה העלויות, אז מצד אחד יש לי את הנכסים, שזה הכסף שהלקוחות מנהלים בקרן פנסיה, שהעמיתים מנהלים בקרן פנסיה, וההפקדות שלהם. אוקיי. ומצד שני יש לי את ההוצאות, שזה בעצם התשלום פנסיות, זקנה, נכות, שאירים וכדומה. כמו שאדם מנהל את החשבון בנק שלו, אותו דבר, הקרן צריכה לראות שהיא כל הזמן מאוזנת. עכשיו, אם יום אחד אני רואה שאני נכנס למינוס בחשבון בעובר ושב, מה אני עושה? אני מצמצם הוצאות. אני יכול לנסות להגדיל את ההכנסות. אני יכול לפנות למעסיק, להגיד לו תפקיד, זה תשלם משכורת יותר גבוהה, פחות זה. אז אני לא יכול לבוא ללקוחות ולהגיד להם, תגדילו את ההפקדות שלכם, אוקיי? אני לא יכול, אין לי השפעה ישירה על התשואה, שאני יכול להגיד, טוב, אני צריך עכשיו יותר תשואה, אז יש לי את הנכסים, אז אני מצמצם את ההוצאות. אוקיי, צמצם הוצאות זה בעצם לראות מה אני עושה עם הקצבאות, ואיך אני בעצם... אבל אתה לא יכול פתאום להחליט שאתה משלם פחות קצבת כן, נכות. אז בוא נבין איך הקרן עושה את זה. בעצם הקרן בעצם אומרת, יש לנו, המונח הזה שנקרא איזון אקטוארי, הוא כולל בעצם שני פרמטרים. אוקיי? יש לנו את התשואה הפיננסית ואת התשואה הדמוגרפית. התשואה הפיננסית והתשואה הדמוגרפית, ביחד זה איזון אקטוארי. רגע. תשואה פיננסית, הכסף שלי מושקע בשוק ההון, נכון? הכסף של העמיתים מושקע בשוק ההון. כל חודש הם רואים אם הם הרוויחו, הפסידו, היתרה שלהם גדלה או יורדת בהתאם. זה הצד של התשואה הפיננסית. תשואה דמוגרפית, בעצם הקרן אחת לרבעון, בודקת כמה מקרי פטירה היו, כמה מקרי נכות, כמה צריך לשלם לאלמנות, ליתומים, ביחס לפרמיות שהיא גבתה, וכמה היא צופה שגם יהיה לה, אולי דברים שהיא לא יודעת, כי התביעות לא מגיעות כל רבעון, תביעת נכות יכולה להגיע גם כמה חודשים אחרי. אז הקרן בעצם עושה את החישוב הזה, כמה פרמיות היא גבתה מהעמיתים, לעומת כמה מקרי תביעה היו, ואז היא רואה, אם היא נמצאת בעודף, היא יכולה להחזיר כסף לעמיתים, ואם היא נמצאת בגירעון, אז היא בעצם מגדילה את הפרמיות שהיא גובה. אוקיי? בעצם מה שקורה בכל חודש שאנחנו משלמים עלות ביטוח, הקרן אוספת את הפרמיות הביטוח מכל העמיתים, שמה אותם בחשבון מיוחד, ומהחשבון הזה היא משלמת לאלמנות, ליתומים ולנכות. אם בחשבון הזה נוצר עודף, מחזירים. אם יש גירעון, אז גובים עוד פרמיות. ולכן בדוח הרבעוני או בדוח השנתי, אנחנו תמיד נראה שורה כזאת שנקראת, נכון, יש לנו תמיד יתרת פתיחה, סך הפקדות, סך משיכות, סך רווחים, סך דמי ניהול, וכמה פרמיה ביטוח שלנו, והשורה האחרונה לפני הסוף, זה המאזן האקטוארי.
אם אנחנו רואים שזה בפלוס, אנחנו יודעים שהיה עודף והוסיפו לנו. ממש רואים את זה בכסף. ממש בכסף. כמה אם רואים את כסף זה התווסף במינוס, לנו. אז רואים שאנחנו שילמנו. כן. ואז את הבדיקה הזאת היא באמת עושים אחת לרבעון. עכשיו, מה החשש של חלק מהחוסכים בקרנות הפנסיה? שפתאום יכול להיות איזשהו אירוע ביטוחי, או איזשהו אירוע גדול שיגרום בעצם להרבה מאוד תביעות. זה החשש במלחמה. נכון, מלחמה זה דוגמה, אבל היה לנו גם את הקורונה. גם בקורונה נכון. היה לנו חשש להרבה מאוד לקטסטרופה. בסדר? מלחמה, קטסטרופה. ופה בעצם קרנות הפנסיה הקטנות, אוקיי? קרנות הפנסיה הקטנות, שבאמת אין להם הרבה בשר נקרא לזה, אז הן בעצם פונות למבטח משנה. זאת אומרת, הן מעבירות את הסיכון למבטח משנה בחו"ל. הן אומרות, אנחנו נגבה את הפרמיות מהעמיתים, אבל את הפרמיות האלה אנחנו נעביר למבטח המשנה, ואנחנו נעביר את הסיכונים למבטח המשנה. ובשנים האחרונות, המבטח המשנה היה מבטח משנה במבנה של 90% מהפרמיות, 90% מהסיכון היה על מבטח המשנה, 10% מהסיכון הושת על העמיתים בקרן. ובצורה כזאת בעצם, העמיתים בקרנות הקטנות ידעו שאם חס וחלילה קורה משהו, הם יכולים לשלם בשקט, כי יש מישהו מבטח משנה. ובקרנות הפנסיה הגדולות יותר, ששם באמת יש עשרות ומאות מיליארדים שמנוהלים, אז שם באמת הפגיעה שהייתה יכולה להיות כתוצאה מאיזשהו אסון היא יחסית מינורית, היא יחסית קטנה, כי יש מספיק בשר, יש מספיק עמיתים, מספיק פרמיות, ולכן בקרנות הגדולות לא משתמשים במבטח משנה, כבר לא צריך. היום עדיין יש מבטחי משנה אז היום יש שתי קרנות, שזה אינפיניטי ומור, שהן עדיין קטנות, אז הן עדיין משתמשות במבטח משנה בקרן המקיפה. אלטשולר, מיטב ושאר חברות הביטוח, כבר אין להם מבטחי משנה בקרנות הגדולות, כי הן מנהלות מספיק נכסים, זאת אומרת, יש מספיק כסף. אגב, זה לא סתם איזה קביעה, יושב אקטואר הקרן, בודק, עושה תרחישים, סימולציות, אנחנו מדווחים את זה לרשות, זאת אומרת, יש פה הכל כל הזמן, מה שנקרא עם אצבע על הדופק, להבין איפה אנחנו נמצאים, בעולם של ניהול סיכונים. וכשקרן נמצאת בתחילת דרכה, אני זוכר שעבדתי בפסגות, ופסגות פתחה קרן פנסיה אז, וניהלה פחות ממיליארד שקל. אתה יודע, מתחילים להגיע העמיתים הראשונים, וזה התרגשות והכל, אבל בסוף זה היקף נכסים שהוא יחסית קטן, מיליארד, 2 מיליארד, 3 מיליארד, זה היקף נכסים שהוא ממש קטן, אז אתה הולך עם מבטח משנה אפילו 100% מהסיכון. וככל שאתה גדל, אתה ככה מוריד, עד שאתה כבר מגיע לגודל מסוים, שאתה כבר אומר, הקרן יכולה להתמודד עם זה לבד. ולא צריכה מבטח משנה. אז בעצם אנחנו גם יכולים להשוות את הנושא של האיזון האקטוארי בין הקרנות השונות. נכון, אני לא יכול לצפות קדימה מה יהיה, אין לי את הנתונים. נכון. אבל אנחנו יכולים להסתכל, יש הנחות. אנחנו לא יכולים לצפות מה יהיה קדימה, אבל אנחנו יכולים להסתכל ולראות איך הקרנות בעצם התנהלו בשנים האחרונות. נגיד 5 שנים האחרונות, אתם לעומת... ב5 שנים האחרונות אנחנו יכולים לראות בסופו של דבר, במצטבר האיזון האקטוארי, נגיד באלטשולר שחם, היה חיובי, בערך 1.7. זאת אומרת, 1.7%, העמיתים קיבלו עודף, בסדר, במצטבר, עודף אקטוארי כזה, מצועה דמוגרפית. לעומת זאת, ניקח את הקרן הכי גרועה, לא נגיד את שמה, הכי גרועה הכוונה באיזון, אז בערך -1%, סדר גודל. עכשיו, קודם כל, אנחנו מבינים את המספרים, כי להיות ב-1%, או להיות ב-68%, זה לא כזה דרמטי, אני אומר את זה רגע ברע, לעומת התשואות ב5 שנים האחרונות. ואנחנו מבינים שלתשואות יש השפעה הרבה יותר דרמטית על הכסף שלנו. זאת אומרת, אני מסתכל לראות ב5 שנים האחרונות, מה הייתה התשואה שהגופים עשו במסלולים, אפילו במסלולת לא יגילו, במסלולים הכלליים מה שהיה. שזה התשואות שהיו בשנים האחרונות, לעומת ה-0.2, 0.3 מינוס נניח בשנה, דמוגרפי, אז הפערים הם משמעותיים. זאת אומרת, לתשואה יש השפעה הרבה יותר דרמטית מאשר האיזון. יש כאלה שמתייחסים לאיזון כמו סוג של דמי ניהול כזה. זה איזושהי גישה שאומרת, נכון שאני משלם 0.1 או 0.2 מהצבירה, אבל אני כל שנה יש במינוס 0.2, מינוס 0.3 באיזון. אז יש כאלה שמסתכלים על זה גם כמו סוג של דמי ניהול, למרות ששוב פעם, אתה לא יכול לצפות מה יהיה, כאילו אתה לא יכול לדעת, אבל אפשר לראות איזושהי מגמתיות כזאת.
צריך לומר בגילוי נאות שהקרנות שמנהלות בבתי השקעות, שהן היו בתחילת הדרך קרנות קטנות, גם היה להם מבטח משנה. אז רוב הסיכון נפל על מבטח המשנה. אז גם כשהיה ריבוי תביעות, מבטח המשנה, בגלל שהוא נושא ב-90% מהסיכון, והוא גם היה במתכונת של מה שנקרא משתתף ברווחים. לא נסבך, אבל אם מבטח המשנה כבר מרוויח, אז הוא ככה שחרר בחזרה לעמיתים קצת מהעודף, אז זה מאוד עזר לגופים לתת תשואה דמוגרפית בעודף, וככל שהגופים כבר גדולים יותר ונפרדים ממבטח המשנה, ופתאום רגע, כל ה-100% עליי, אז זה שעת המבחן כדי לראות איך הם מתנהלים, אוקיי? אבל בסופו של דבר, שוב פעם, אני אומר, צריך להסתכל על זה, זה נתון שלוקחים אותו בחשבון, אבל זה לא הדרמה. זאת אומרת, הנושאים כמו שירות, תפעול, תשואות, מסלולים, דברים שהרבה יותר משפיעים לטעמי, מאשר אם אני במינוס 0.2 או פלוס 0.2, פחות מעניין. קרן פנסיה בסוף זה תקנון. הוא נתון לשינויים, אבל לפני כמה שנים יצא איזשהו תקנון תקני. תקני, נכון. יש איזשהו יתרון או הבדל בין אלטשולר לקרנות אחרות, שדווקא אני אקח קרן כזאת או אחרת, עזוב תשואות רגע, עוד מניול. מבחינת תקנונית. כן. קודם כל צריך לומר, ניתן מילה רגע לתקנון התקני, שיבינו המאזינים והצופים שלנו, זאת הייתה דרמה, בסדר? אנחנו רואים את זה במשפט, אבל זאת הייתה דרמה מטורפת. אני מרשה לעצמי לומר. רק להבין, לפני 2018, לפעמים אני כזה מורה להיסטוריה, לפני 2018, כל קרן פנסיה היה לה תקנון שלה, אוקיי? ייחודי. עכשיו, צריך להבין, תקנון זה 100 עמודים, בסדר? זה ככה, חוברת. כן. וכל קרן היה לה את הניואנסים שלה ואת היתרונות שלה בהרבה מאוד סעיפים, וזה היה כמעט בלתי אפשרי לעשות השוואה בין קרנות הפנסיה. בסדר? אז לא היה צ'אט GPT ולא היה לנו AI, ולא יכולנו להגיד לצ'אט, תעשה לי השוואה בין הקרנות. וכשאתה מסתכל על, ואתה אומר, אולי אני אעבור מקרן א' לקרן ב', אולי אני ישנה קצת, כי הדמי ניהול פה לא מוצא חן בעיניי, או התשואה, אני יכול לשפר קצת, ואני רוצה לעבור בין קרנות. ואז אומרים לך, רגע, אתה לא נורמלי, תראה איזה הבדלים בתנאים הביטוחיים, ואתה לא יודע להשוות, אין לך כלים. ואז אנשים כמעט לא עברו בין קרנות פנסיה. זה היה כמעט בלתי אפשרי לעבור, כי פה האלמנה מקבלת ככה, ופה השאר מקבל ככה, ופה בנכות, ופה יש תנאי כזה, ופה תנאי כזה, ואתה הולך לאיבוד. ומה שעשו ב-2018, יצרו תקנון תקני, שכתוב בשפה אחידה, שהוא ב-90%, אני אומר אפילו ב-95%, זה בין הקרנות. בסדר? בכל הדברים החשובים באמת, אני לא מדבר על הקצפת מלמעלה, על כל הדברים שהם באמת חשובים, תקנון תקני. וזה בעצם גרם לזה שאנשים עכשיו, כשהם רוצים לבחור קרן פנסיה או לעבור בין קרנות פנסיה, הם מסתכלים על פרמטרים שקל להם למדוד. תשואה, שירות, דמי ניהול, אתר, אתה יודע, מה אני מקבל באזור האישי, דיגיטל, דברים שאני יודע למדוד אותם. ואני כבר לא צריך להתייחס לתקנון, אוקיי? כי זה כבר תקנון תקני. עכשיו אתה שואל מה ההבדלים בין הקרנות, היום כמעט, אני אומר, כמעט אין הבדלים. גם היום שקרן מסוימת רוצה לשפר את התקנון שלה ולשנות משהו בתקנון, והיא ניגשת לרשות ורוצה לקבל אישור, כי בשביל לשנות תקנון אני צריך אישור של הרשות, הרשות מסתכלת ושואלת את עצמה, הרשות שוק ההון מסתכלים ושואלת את עצמם, האם התיקון הזה הוא טוב, הוא הכרחי? כן, אז בוא נעשה אותו אצל כולם, למה רק בקרן אחת? זאת אומרת, הם כל הזמן שומרים על זה שיהיה סוג של אחידות, סוג של נכון, ואם קרן אחת, הם אישרו לקרן אחת איזה משהו שהוא באמת game changer, אז מהר מאוד כל הקרנות האחרות מתיישרות. אז ההבדלים היום בין הקרנות הם הבדלים, בין התקנונים, הם הבדלים די מינוריים. זה יותר בעולמות של כיסוי לבן נבחר עם מוגבלות, אולי איזשהו מסלול ייחודי לניוד, לא יודע מה. יש כל מיני ניואנסים קטנים למי שמאזין לנו והוא איש מקצוע בתחום, הוא יכול להיות שזה יהיה מעניין, אבל מי שהוא, מה שנקרא, מתלבט באיזה קרן פנסיה לבחור, זה באמת, באמת, באמת בשוליים. לכמה פנסיונרים אתם משלמים היום? אנחנו משלמים היום קצבאות בערך ל-4,500, יש לנו 4,500 מקבלי קצבאות, שזה אולי לא הרבה ביחס לקרנות בחברות הביטוח הוותיקות יותר, אבל זה בהחלט צמיחה. יש צמיחה בכמות הפנסיונרים, בכמות הפורשים.
זה כבר אירוע, לשלם כן. 4,500 קצבאות. אתה יודע מה פנסיית זקנה הכי גבוהה שאלטשולר משלמת? אני לא יכול לחשוף מידע פנים, אבל תראה, בסוף, היום הפנסיות בממוצע הן לא גבוהות בשוק. הפנסיות הממוצעות הן לא 7, גבוהות. 8. כן, אפילו פחות. כי הקרנות הן קרנות צעירות. הקרנות נפתחו רק ב-95. רוב החוסכים שנמצאים היום בקרנות זה חוסכים בגילאי ה-40 פלוס. בסדר? אם אתה תראה היום הגיל הממוצע בקרן של אלטשולר שחם זה סדר גודל של 38, 39. זה חבר'ה צעירים. מאוד. אגב, זה טוב, כי זה קרן בריאה וצעירים ופחות סיכוי לתביעות, אבל זה גם אומר לך שאין לנו הרבה פורשים, אין לנו הרבה אנשים שרוצים לקבל קצבה, מה שנקרא באופן טבעי. אני חוסך בקרן, הגעתי לפרישה, רוצה לפרוש. כי הקרן שלנו יחסית צעירה. אבל אנחנו רואים את העלייה ואת הצמיחה, והיום אגב, הרבה אנשים מניידים בין קרנות. זאת אומרת, אנשים חושבים שאם הם חוסכים בקרן פנסיה, והם הגיעו לגיל פרישה, אז הם צריכים לפרוש מאותה קרן פנסיה שבה הם היו. אבל זה לא. אתה מנהל את עצמך מבחינת חיסכון עד הפנסיה, מסלולי השקעה ודמי ניהול ושירון לזה, וכשהגעת למצב שאתה רוצה לפרוש, תעצור, ועכשיו עוד פעם, תעשה סקר שוק ותבדוק באיזה גוף כדאי לי לפרוש, נכון לי לפרוש, ואנחנו רואים היום שהרבה אנשים לפני פרישה עוברים בין גופים ואז פורשים. אז זה בהחלט שוק שצומח היום בצורה משמעותית. אוקיי. אני חושב שדי כיסינו את כל הפרמטרים בקרן פנסיה. חשוב מאוד לבדוק את הדוח הרבעוני השנתי, לראות שכל הנתונים מתיישרים לפי השכר, לראות שההפקדות משויכות והכל. סופר חשוב. אגב, סתם שאלה, מה קורה אם נגיד מעסיק לא הפקיד? אני מניח שזה קורה. איך מתייחסים לזה? אלטשולר צריכה עכשיו להטריע את המעסיק, את המבוטח, איך עולים על זה? קודם כל, המעסיק מחויב להפקיד כל חודש, ואם המעסיק לא מפקיד, או לא מפקיד בזמן, אז לנו כגוף מנהל, יש מחויבות לפנות למעסיק, ולדרוש ממנו את הכסף. לדרוש, אני אומר, זה לא רק מכתבי התראה, זה גם אפילו להגיע לבית הדין, ולהגיע להוצאה לפועל, ולהביא את הכסף. כן, להגיש תביעה. כאילו, אלטשולר, או הקרן הפנסיה, צריכה להתנהל בלי קשר לעובד, העובד אין לו... יש לנו מחלקה של גביית חובות, מעסיקים, נתן לו גם איזה שם, חובות מעסיקים, שזה יישמע. מפחיד. ויש מחלקה משפטית שמטפלת בזה, ושולחים מכתבים והכל. זה החלק מהחובה שלנו. ואנחנו לא רק דורשים מהמעסיק להפקיד את הכסף. אנחנו גם דורשים ממנו ריבית פיגורים, פיצוי על זה או לאובדן התשואה, כי מעסיק שמפקיד בסוף שנה, גם אם הוא מפקיד אחר כך רטרו את כל ההפקדות אחורה, אז צריך לפצות על הריביות, אבל זה לא, אני חייב להגיד, זה לא מסיר לטעמי, מהאחריות האישית של כל חוסך, לבדוק את הדוחות שלו. כי לפעמים יש פספוסים, לפעמים אתה... עד שמגישים את התביעה, ולפעמים אתה גם, זה טעות מימה יכולה להיות טעות מימה אפילו של המעסיק, או איזושהי תקלה טכנית בדיווח, וחשוב להסתכל ולבדוק. זאת אומרת, לא להגיד יהיה בסדר, אלא לשבת ולבדוק את הדבר הזה. בדקות הסיום, יש מוצר נוסף שהוא בשנים האחרונות, לא יודע, 8 שנים, משהו כזה, גמל להשקעה, שהוא יכול להיות גם מוצר משלים לפנסיה שלנו. תן ככה איזה סקירה על המוצר הזה. אוקיי, קופת גמל להשקעה, זה מוצר חדש שיצא ב-2016, שהמטרה שלו הייתה לאפשר לאנשים לחסוך בשוק ההון, להיות אלטרנטיבה לפיקדון הבנקאי, שבאותה תקופה הריבית הייתה אפסית, להיות אלטרנטיבה לחברות הביטוח, שניהלו פוליסות חיסכון, ולאפשר לאנשים מצד אחד לחסוך בשוק ההון, וליהנות גם ניהול השקעות מקצועי ואיכותי, אבל גם אפילו בסכומים קטנים, שהם יוכלו ובדמי ניהול סבירים. אבל מה שהיה חשוב, מה שהרשות ראתה זה שהם רוצים לעודד אנשים לחסוך לפנסיה. עכשיו, אנשים מחפשים נזילות. אנשים רוצים שהכסף שלהם יהיה נזיל, שהם יוכלו להשתמש בו בכל רגע. אנחנו חיים בתקופת קורונה, אנחנו אחר כך מלחמה, ופתאום חל"תים, ואנשים רוצים שהכסף שלהם יהיה זמין, נזיל. וכשאומרים לך לחסוך לפנסיה, עם כל החשיבות, זה אומר שאתה נפרד מהכסף. אז החליטו להשיק מוצר שיאפשר לאנשים מצד אחד גם נזילות, זאת אומרת להתנהל איתו פיננסית, וגם לתת להם הטבה, שאם הם יגיעו עם הכסף הזה לפנסיה, והם ירצו לקבל מזה קצבה,
אז הקצבה תהיה פטורה ממס. זאת אומרת, בעקיפין, כל הרווחים שהם צברו לאורך השנים, כל הסכום הזה, אין מס רווחי הון. לא יהיה מס על הפנסיה. בניגוד למשל, שאם אני חוסך את הכסף בתיק השקעות, או במכשיר פיננסי, ואני מחליט לקבל מהכסף הזה קצבה, ואני מושך את הכסף, מנקים לי מס על הרווחים, נכון? 25% על הרווח ריאלי, ורק אז אני הולך לקבל עם זה פנסיה. זאת אומרת, אם היה לי 1,000,000 שקל רווחים, רק על 750 אני מקבל פנסיה. במוצר הזה, בגמל ההשקעה, אני פשוט מעביר את הכספים לקרן הפנסיה, אין אירוע מס, ואז אני מקבל קצבה על סכום הרבה יותר גבוה, ובעקיפין פטור ממס על הרווחים. עכשיו, המוצר הזה יצא בתחום הגמל, סליחה, בתחום קופות הגמל, אז השם הוא קצת מטה, כן, קופת גמל להשקעה זה בטח פנסיוני, אבל זה פיננסי, כסף הוא נזיל, אבל זה יצא בתחום של קופות הגמל, כי ליהנות מהיתרונות של ניהול השקעות בעולם הגמל, כל הנושא של נכסים שכירים, לא שכירים, כל הנושא של מסלולי השקעה, מעבר בין מסלולים, ניוד בין גופים, כן. העברה וכו'. עכשיו, ההטבה הזאת של הפנסיה פטורה ממס, קודם כל זה קצת הלחיץ את השוק, כי זה יצר איזשהו חוסר במשוואה בין המוצרים. כי יש פה יתרון. ואז רגע הלכו צעד אחורה, ואמרו בוא נגביל את ההפקדה. בוא נגביל את זה, היום זה כמעט 82,000 שקל. התחיל מ-70, זה אמרו, לא, היום זה כמעט 82,000 שקל, בשנה לחוסך. כדי למנוע מצב שאנשים יוציאו את הכספים שלהם מכל החסכונות, ויעבירו לגמל ההשקעה, אז הגבילו את זה ב-80,000 שקל, וגם היום הציבור קצת מבין, אז זה 80 עליי, ו-80 על אשתי, ו-80 לילדים, וכמו זה. וכל הזמן מדברים על להגדיל את התקרה הזאת. ודבר שאני צריך להגיד באמת, זה לא הטבה שמדברת לכולם. כי היום חוסכים צעירים, אנחנו נפגשים איתם בגיל ה-20 וה-30 ואפילו 40, הם חוסכים בגמל ההשקעה לסיבות אחרות, לאו דווקא לפנסיה. זאת אומרת, הם חוסכים ללימודים לילד וחתונה לא יודע מה, איזה חלום של טיול כל המשפחה לחול עוד 10 שנים כזה. יש להם מטרה שהם צריכים להוציא את הכסף. נכון, ואז כשהם ימשכו את הכסף הזה בסכום חד פעמי, אמנם הם ישלמו עליו מס על הרווחים כמו בכל אפיק אחר, אבל עדיין הם נהנים מניהול כסף בשוק ההון, עדיין בדמי ניהול סבירים, עדיין בנזילות, זאת אומרת, הם נהנים הרבה מאוד יתרונות, אבל עדיין קיימת האפשרות הזאת תמיד של להשאיר את הכסף לפנסיה. ואנחנו רואים הרבה מאוד עצמאים, אוקיי? עצמאי בעל עסק, עצמאי, שיש היום פנסיה חובה גם לעצמאים, אבל אנחנו רואים הרבה מאוד עצמאים שכן רוצים לחסוך לפנסיה, הם מבינים שהם צריכים לחסוך לעצמם לפנסיה, אבל הם עדיין רוצים את הנזילות הזאת. ואז הקופת גמל להשקעה היא בדיוק המוצר המשלים עבורם. זאת אומרת, יש להם את הפנסיה חובה, או את ההפקדות שנותנות להם הטבות מס לפנסיה, במוצרים הפנסיוניים, והם עושים את ההשלמה בגמל להשקעה. ואז זה בעצם מלווה אותם. אז זה מתאים באמת להרבה מאוד אוכלוסיות. אוקיי. עומר, תודה רבה, היה מעניין מאוד. בשמחה. ותמיד להיות ערניים לאיפה שאנחנו חוסרים ואיפה שאנחנו נמצאים. ולא פחות חשוב, זה באמת לפנות לאיש מקצוע טוב שילווה את התהליך, נכון? נכון שאפשר לעשות היום דברים לבד, אבל אתה יודע, לתקן טעויות זה הרבה יותר קשה מאשר להתנהל נכון מלכתחילה. אז אני תמיד בעד לעשות את זה עם איש מקצוע. תודה רבה. בשמחה. נתראה בפרק הבא.